וגם מנדל צווינגי ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גרשו משם את נוח, לא עזרו לצקו. הוא תפוס אותם בכוח וניתן להם הכל. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. צ'וץ' נסע לי כפר סבא. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. עוזי מפחד מאבא. לך ותקרא להג'ים ואודי, ארלב ושמעון רודי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו שיבואו. תביט ותראה איך שהם הורסים מגרש. צ'וץ' נסע לי כפר סבא. תביט ותראה איך שהם הורסים מגרש. עוזי מפחד מאבא. תסתכל עליו, על מנדל לא מכניס אפילו פנדל. ותראה איך שהם הורסים מגרש. נו שיבואו. שהם חטפו לפני חודשיים, שמע זאת הייתה יופי של פצצה. השמן קיבל פנסים בעיניים ועד היום האף שלו נפוח כמו קציצה. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. היי זה היה משגע. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. מה אתה יודע? לך ותקרא להג'ים ואודי, ארלב ושמעון רודי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. לך ותקרא. לך ותקרא. לך ותקרא לג'יני צבי. ליוסי פליק ומוישה שמיר. ולגפיר לרפינות שיש לו דוד ואין חרות. שם טוב מאוד. לאורי כפיר לראובן שפריץ. לך ותביא אותם לכאן. כאן, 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 כאן. אין דינו. סוף פרק נתינו. סוף פרק הדיקטטור. אליק וליק. בום, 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 בום. 1, 2, 3, עלי. 4, 5, 6, עלי. 7, 8, 9, עלי. 10. עלי. 1, 2, 3. איפה החבר'ה? הלכו לים. תן סיגרה, תהיה בן אדם. איפה דן? הלך לגן. איפה חנה? שמע, ראיתי איך שגילה מקצרת חצאית בחיי שהיא התחילה להתלבש כמו דוגמנית. זה מפני שהיא אוהבת את גיורא המדריך. על ידו היא מסתובבת אם צריך או לא צריך. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים כאלה מבנות. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים בנות מחורבנות. הודי הודי כושי כושי בוא תיתן לי 10 גרוש. איזה מין טיפוס זה צבי, כל היום הוא מעתיק. מי ראה את שימאלה? הוא הלך עם אימאלה. היא אמרה לו בקבוץ הציג את הכבל זריקה בטוסים. אל האדם קוראים פה מה? אל האיש הגברת, אני לקח את הקלמר ומשחק מחברת. ומקיבל בלתי מספיק דני זיידל הצדיק קמץ פתח ומפיק לא עזרו אפילו שתיק. רפירון בלה בלון, בן גוריון שבר חלון. מי ישיר לנו פה סולו? שירלי טמפל. מרקו פולו. לדגול יש אף גדול. התביטו מחזה, השמן והרזה, לאחד כזה חזה, השני רזה כזה. בגן, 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 גדול, גדול, בגן. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. רגל רגל יד ויד בוא נרקוד ריקוד נחמד. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. תעשו מניה, אבו דניה, בוא נרקוד עם דודה פניה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. קפץ כמו סוס, קפץ כמו רוח, אל תקפץ כמו נוד נפוח. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. לכו למשטרה, להגיש תלונה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. אנחנו נפוצץ את השכונה. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. אסף, איך יצא הסרט? בסדר, לא?